אני שוקד על בניית גוש ציוני שיחליף את נתניהו. אין שום אופציה לשום ממשלה אלטרנטיבית. הבית הזה מעביר חוקים חשוכים. בחיים לא היה יוצא חוק כזה של סירוס הדמוקרטיה מבית היוצר של ז'בוטינסקי. דאגנו פה ועשינו משהו ליותר מ-80 אלף בני אדם. הנהלת חיפה כימיקלים עושה סיבוב על בני הערובה שלה. הבורסה הישראלית, לצערנו הרב, נמצאת בקריסה מוחלטת. מתחייב אני. תודה שאתם שוב איתנו, תודה כרגיל לצוות שמכין ומלווה את השידור הזה. אז כבר עברו שנתיים מאז כינון הממשלה הנוכחית, זה הזמן לדבר על בחירות, לא? המערכת הפוליטית מעשה בבנימין נתניהו שפועל על פי קריזות. בימים האחרונים אני שוקד על בניית גוש ציוני, מרכזי, רציונלי, גדול, שיחליף את נתניהו, בין אם בבחירות, ובין אם בתוך הכנסת הנוכחית. אני יכול להגיד בוודאות שאין שום אופציה לשום ממשלה אלטרנטיבית. ראיתי שמישהו משתעשע פה בחיבורים, אם אפשר להרכיב קואליציה אלטרנטיבית 61, אופציה כזאת לא קיימת. אני יכול עכשיו להעריך בזהירות שאם כולם ינהגו באחריות ובמנהיגות, המשבר הזה עומד על סף פתרון. מבחינתי כמנהיג הימין הלאומי, כל עוד ממשלת הימין תמשיך ליישם את המדיניות הימין, היא תמשיך בכהונתה. בקיצור, סימן את המשבר הבא. ובינתיים, רגע לפני היציאה לפגרת פסח, אישרו כאן עשרות חוקים בקריאות השונות, אבל עוד לפני כן השביעו חבר כנסת חדש, ג'מה אסברג'ה, במקום באסל רטס, שהתפטר לקראת כניסתו לכלא למשך שנתיים במסגרת עסקת טיעון. אני באתי לכאן לעזור לבדואים בנגב ובגליל, הוא אומר, אבל איימן עודה צינן את ההתלהבות. כאן תמיד תהיה אחר. אני מתכוון להיאבק כאן ועכשיו למען שוויון אמת בין אזרחים ונגד אפליית אזרחים בגלל שהם ערבים. חברי ג'ומעה, אתה נמצא במקום לא הוגן. פה זה אתה הקיצוני, ופה זה אתה הלא לגיטימי, והרוב הם לגיטימיים. אתה נמצא במקום הכי לא הוגן, אבל תישאר בדיוק כמו שאתה. כפי שאמרנו, עשרות חוקים אושרו השבוע, בין השאר תיקון חוק מפלגות הידוע כחוק V15. חבר הכנסת יואל חסון, פעם בליכוד, אחרי זה קדימה, היום במחנה הציוני, טועה בכל מה עבר על החוק ועל מציעיו מאז שהניחו אותו על שולחן הכנסת. תודה, אדוני יושב ראש. אני ראיתי אותך כשהצגת את החוק הזה בקריאה ראשונה, ובאמת אמרתי לך אז מעל דוכן הנואמים, מהדוכן הזה, אמרתי לך שנראית כמו ילד בר מצווה. עכשיו, זה במקרה הטוב סוג של השכבה. אז אני יודע שקים ג'ונג נתניהו רוצה שאנחנו כולנו נהיה צפון קוריאה, אבל יש לזה גם גבול, יואב. אתה יודע מה? ממך, דווקא ממך, לא ציפיתי להוביל חוק כזה, שתוביל חוק כזה אנטי-דמוקרטי, אנטי-ישראלי. יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, הבית הזה מעביר חוקים חשוכים, חוקים מזיקים, חוקים מיותרים. וכאן החל ויכוח על תורת ז'בוטינסקי. בחיים לא היה יוצא חוק כזה של סירוס הדמוקרטיה מבית היוצר של ז'בוטינסקי. ואני בז'בוטינסקי מבין יותר מכולכם. חבר הכנסת קיש, שבאת מהליכודניקים החדשים, תאמין לי, מה זה ליכודניקים חדשים? אם אתם החדשים, אני מתגעגע על הישנים. אתה לא ישן, כשאני הייתי בליכוד לא היית שם. עוד לפני שהיית בליכוד. אתה לא ישן, זה לא יכול להיות, תאמין לי. זה ועוד איך יכול להיות. תאמין לי שלא. מתי התפקדת לליכוד פעם ראשונה? מגיל 14, משהו כזה. גם אני. בסדר, לא ראיתי אותך, לא ראיתי אותך בסניף, מה שנקרא. אבל בכל אופן, הגיע לגופו של עניין. הגיע הזמן שתחזור, יואל, אותי מעניין מי פקד את שניהם. הרבה דיבורים היו סביב החוק הזה, אבל גם סביב החוק שמשנה את השליטה בבורסה. יושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת משה גפני, הציג את החוק. אמיר אוחנה סיפר מי הסביר לו על מהות החוק. לא הכרתי את פרטי הפרטים,
עד שפנתה אליי חברתי דוקטור אדר ז'בוטינסקי, פוסט-דוקטורנטית בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, והציגה לי את הכשלים המרכזיים בחוק הזה. א', העובדה שהבורסה תעבור במידה רבה לבנקים, שהופכים להיות גם הבעלים וגם החברים בה. באו ואמרו לנו, לא, הבנקים הם הבעלים. עכשיו, על מה הם מבססים את הבעלות הזו של הבנקים? על איזושהי חוות דעת שהם אפילו לא הציגו לנו. אז למה לא להפריד את הבעלות מהחברות? למה להשאיר לבנקים ולמוסדים בעלות כל כך מסיבית? אז אם שר האוצר באמת דואג לאינטרסים של האזרחים, התכבד נא ויקיים את מה שאמר החוק. נתן לו סמכות, והוא אומר, אני לא רוצה את הסמכות הזו. הבורסה, אני לא בטוח שהיא שווה בכלל משהו. הבורסה הישראלית, לצערנו הרב, נמצאת בקריסה מוחלטת. מנסים להציל את הבורסה. אני מקווה שזה באמת יועיל. חבר הכנסת יעקב מרגי, בכובעו כיושב ראש ועדת החינוך, זכה לשבחים רבים מהשרה מירי רגב, שרת התרבות מירי רגב, לאחר אישור חוק שקובע את מכון וינגייט כמכון לאומי למצוינות בספורט. מוצע לעגן את מעמדו הציבורי של המכון בחוק ולהביא את התקציב הנדרש למכון לצורך ביצוע תפקידיו הציבוריים, וזאת באמצעות הקמתו כתאגיד סטטוטורי. חברי מרגי, עשינו היסטוריה. אני רוצה להודות לך. היום אפשר להגיד מזל טוב לכפר האולימפי של מדינת ישראל. מרגי גם זכה להעביר חוק משלו בקריאה שנייה ושלישית, הארכת תקופת זכות יוצרים בתקליט. מרגי, גם עשינו לך את העבודה וגם אתה מתלונן? רגע, אין לך בושה? לא, אני רוצה לדעת. עוד הצעת חוק באמת חשובה. אני לא יודע איך דווקא יעקב מרגי הוא זה שעלה לו בראש להגיש אותה, גם זה קורה, אבל... קבל כיושב ראש ועדת הכלכלה הציג גם את החוק הקובע לוח זמנים חדש שמחייב תשלומים לספקים קטנים, גם זה קורה. שלי יחמוביץ' ורועי פולקמן מפרגנים אחד לשני, אבל אראל מרגלית לא מתרגש. ביחס למשרדי הממשלה ולרשויות המדינה, שהם הבעיה המרכזית, נקבע כי הם ישלמו חשבון בתוך 45 יום מיום המצאתו. אני מודה מאוד לחבר הכנסת רועי פולקמן שלקח על עצמו את קידום החוק הזה בכנסת הזאת, השקיע בו לילות כימים, וברור לחלוטין שאתה זה שהביא אותו לקו הגמר. קודם כל באמת שלי, את צללת את הדרך לדבר הזה, וכמובן חבר הכנסת איתן קבל, שבלעדיו כל העסק הזה לא היה קורה, אז זו זכות היה להמשיך את המהלכים שאתם עשיתם, וכמובן גם עם עודד פורר שהיה מאוד מעורב בוועדה, וגם עם הילד ורבין שהייתה מאוד מעורבת בוועדה. ועוד אנחנו מדברים, 63,000 עסקים קטנים ובינוניים נסגרו בשנה האחרונה במדינת ישראל, ובעצם אנחנו עוברים תקופה מאוד לא קלה. אתם מכירים את זה? בבית כנסת, בקריאת התורה, מישהו עולה לתורה, אחרי זה עושה משברך. הוא יברך את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, עד שהגבאי אומר לו, עדיף שכוח שתגיד את מי לא, וזהו. אוקיי, אנחנו ממשיכים. בסדר היום היו עוד שני חוקים חשובים, אבל... הצעת חוק ההתחדשות העירונית נדחית, נכון להרגע, לסוף סדר היום, מכיוון שיש הסכמות שעדיין לא הגיעו. אם כן, אנחנו נעבור עכשיו לסעיף 12 בסעיף היום, הצעת חוק חוזה הביטוח, תיקון מספר 9. יציג את הצעת החוק יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט, חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי. חבר הכנסת סלומיאנסקי נמצא פה? איננו. לא הלך. אני אאפשר לו את זה. רבותיי, אנחנו צריכים לסיים את החוקים האלו. אז נעבור הלאה בסדר היום. חברת הכנסת מירב בן ארי בשם ועדת העבודה והרווחה הציגה לקריאה שנייה ושלישית את החוק שיאפשר לנכים לחנות באזורי פריקה וטעינה. חברת הכנסת קרין אלהרר מצביעה על בעיה נוספת. משרד התחבורה מנפיק עוד ועוד תווים כשמספר החניות המוקצות הוא קטן יחסית. זוכרים את חוק גירוש מחבלים? את החוק הניח חבר הכנסת דוד ביטן מהליכוד, אבל גם יאיר לפיד מיש עתיד היה חתום עליו.
הוא מצא איזה פרצה בתקנון שמאפשרת גם לו להציג את החוק, גם בניגוד לדעת המציע הראשי. אז הוא עלה להציע, וההצבעה לא התקיימה. בואו נזכר. אמור להציג את הצעת החוק חבר הכנסת דוד ביטן, אשר איננו נוכח, גם חבר הכנסת יאיר לפיד איננו נוכח. אם אני לא הייתי מתעקש היום להניח את הצעת החוק הזו, אתם הייתם דוחים את זה שוב פעם בשלושה חודשים. אדוני, יצרת עכשיו לא תקדים יאיר לפיד ולא תקדים דוד ביטן, יצרת תקדים יולי אדלשטיין. אתה יושב ראש הכנסת, אתה צריך לדאוג לפרוצדורה שבה הכנסת מתנהלת. איך את מחר עשרה ח"כים יגישו 10 מכסות וכולם יעלו לדבר? איך אומרים שם בארץ נדרת? זה לא קרה, ואם קרה, אז מה קרה? שום דבר לא קרה, מתקנים את התקנון. לפי הוראות התקנון היום, כל היוזמים של הצעת חוק נחשבים שווי מעמד, וכל אחד מהם יכול לפעול ולבקש בקשות לגבי ההצעה. עם זאת, כבר היום בדרך כלל רואים את היוזם הראשון בעלים של הצעת החוק, שכל פועלה תלויה בהסכמתו. לפי ההצעה, נוהג זה יעוגן, וינתן מעכשיו מעמד מיוחד ליוזם ששמו מופיע ראשון על גב ההצעה, כך שרק הוא יהיה רשאי לפעול. דקה אחרי זה אישרו את הצעת החוק של סתיו שפיר לאפשר ניצול כספי חייל משוחרר גם לאחר המועד, לבטל את הגבלת התקופה למימוש ההטבות לעניין שכר לימוד, וגם כאן עלתה השאלה של מי בעצם החוק הזה. יש לוודא. מה יהיה? ועוד ריב על קרדיטים, רחל עזריה מונתה לראש ועדת הרפורמות. היא העבירה תוך שבוע בארבע קריאות את החוק שמאריך חופשת לידה בעוד שבוע. את הכסף, אגב, 250 מיליון שקלים, הכין שר האוצר כחלון עוד בדיוני התקציב. אבל לטענת דוב חנין, היא לא מקורית. זוהי פעם ראשונה שאנחנו מאפשרים לאב לקחת תקופת לידה בתשלום במקביל לאשתו בתקופה הראשונה שלאחר הלידה. באופן הזה אנחנו מאפשרים לאבות מעורבות גדולה יותר בגידול ילדיהם, דבר שחוזר, הצורך הזה חוזר על עצמו בקרב האבות הצעירים, וגם לסייע להם בשבועות הראשונים שלאחר הלידה. אני מעורב במאבק הזה מהכנסת ה-17, ובכנסת ה-20 הופיעה חברת הכנסת רחל עזריה, ובאמת בזכותך הצלחנו להעביר את זה, וגם בעזרת שר האוצר בהחלט, ואני מודה גם לו. ככה זה, יש מי שמתכנן, יש מי שמבצע, יש מי שגוזר סרטים. אגב, גם איתן קבל מצא את עצמו בסיטואציה דומה, עם חוק שמחייב מעסיק לספק עמדת הגנה מגשם ומשמש, והם צריכים חימום או קירור, למאבטח, וגם לאפשר לו גישה לנקודת מים, חשמל, מקום להנחת חפצים אישיים. המקור היה שלו, אבל מי שהצליחה להעביר את זה, יוליה מלינובסקי, חברים, זה חוק היסטורי, אני לא מגזימה, זה באמת היסטורי ומהפכני שאנחנו דאגנו פה ועשינו משהו ליותר מ-80,000 בני אדם. הצעת החוק במקור הייתה שלי, אני רוצה להזכיר לכם, הנחתי הצעת חוק שעמלתי עליה תקופה ארוכה. הממשלה שמה לי אותה בבוידם, אמרה לי, ובאמת ישבתי עם מנכ"ל כלכלה ועם כל העולם, עד שיוליה המלאך הגיעה. וקבל לא שם חוקים בבוידים, הוא הציג חוק של יעקב אשר, חובת הצבת משקל ליד דוכני מזון הנמכר בתבזורת ברשתות, ויעקב אשר הצליח להעביר עוד חוק השבוע, שניים מקריאה שנייה ושלישית, הענקת שעת הורות גם למי שעובדת רק 174 שעות בחודש. כראש עיר, היו לי הרבה מאוד נשים בחופשות לידה בבני ברק, אתם מתארים לעצמכם, אבל אנחנו יודעים שההתלבטות הגדולה שחזרה לעבודה, וההתלבטות הגדולה של עוד שעה עם הילד ביום, כמה היא יכולה לתרום לעתידו של הילד. ומי אמר שבצלאל סמוטריץ' דואג רק למתיישבים ביהודה ושומרון? הנה, הוא הציג לקריאה ראשונה, שנייה ושלישית את הצעתו למנוע את סגירת שדה התעופה בשדה דוב, עד להבטחת חלופה אחרת לתושבי אילת. ביומיים אושר החוק. הסיבה שאנחנו השתיינו, חבר הכנסת שמולי, מתי אנחנו הגשנו את החוק הזה לראשונה? אנחנו אותו על השולחן בתמיכה של למעלה מ-70 ח"כים.
שנה. יותר מחצי שנה כבר. שנה חודשים. ואנחנו המתנו בסבלנות, מכיוון שרצינו לתת צ'אנס להסדיר את העניין בהסכמה. תמורת 12,000 דירות בתל אביב, במרכז הארץ, דירות יוקרה, מוכנים לפגוע ולסכן את תושבי הפריפריה, הצפון והדרום. אם דוחפים אותנו לבחור בין הזכות להקים מגדל פאר מול הים, לבין הזכות של הפריפריה להמשיך להתקיים, אני אומר לכם, לא יהיה פה חבר כנסת אחד שירים את ידו בעד גזר דין מוות לפריפריה. אני כולי תקווה שנמצא את הפתרונות הנכונים ולא כפי שקרה עד היום. 71 חברי כנסת שנכחו במליאה, כולם תמכו בחוק הזה. סמוטריץ' גם הציג את חוק הרשות תיקון לחוק הרשות לפיתוח הנגב, הוראות לעניין בקשה לאישור מיזם חקלאי תיירותי משולב. במילים פשוטות, אישור חוות בודדים שהוקמו בנגב. וכאן התעוררה שאלה, מדובר בהצעה תקציבית? אם כן, זה מחייב תמיכת 55 חברי כנסת, כי הממשלה לא הודיעה על תמיכה בחוק. אבל טוב שיש חברים במפלגה, שרת המשפטים פתרה את הבעיה. עד כמה שבדקתי, נכון לעכשיו, ההצבעה הזו היא לא תקציבית. אני רק רוצה להבהיר, הממשלה תומכת בהצעת החוק ומסכימה לעלות התקציבית. כאשר ישנה חקיקה שמוסיפה עלות תקציבית אל תקציב המדינה, נכון, צריך להראות לפי הנומרטור מאיפה נחסך הכסף הזה. תודה רבה, חברת הכנסת אורלי לוי. ואם כבר בעיות בנגב, אז גם מיכל בירן דואגת לתושבים שם, וגם לאלה שבצפון, גם פה וגם שם, יש את כימיקלים לישראל. אילן גילון גם התייחס. אין לי ספק שהנהלת חיפה כימיקלים עושה סיבוב על בני הערובה שלה, על העובדים שלה. הציעו כמעט 700 מיליון שקלים כתמריצים לבניית מפעל אמוניה שלא יסכן את האנשים, אבל הנהלת חיפה כימיקלים הדחיקה והדחיקה וידעה שכל עוד היא מאיימת בפיטורים של 1,500 עובדים, שאנחנו, הלב שלנו נחמר. אבל במקרה הזה הסחיטה פשוט הרגשית לא יכולה לעבוד, כי באמת בצד השני עומדת הבטיחות והבריאות של 500,000 אנשים. ומשוויון צפון ודרום לשרה לשוויון חברתי גילה גמליאל, היא הציגה בשם הממשלה לקריאה ראשונה עוד תיקון לחוק מס ערך מוסף. מיקי לוי לא הבין. מוצע לכלול בהגדרה של עסקת אקראי, הכוללת היום מתן שירותים ומכירת טובין, בעלי אופי מסחרי, גם מכירת מקרקעין שהיא בעלת אופי מסחרי. ששלחו אותך להקריא את זה, לא ידעת על מה את מדברת, ואני מניח שגם כאן חבריי חברי הכנסת אינם יודעים בדיוק על מה מדובר. בעולם הנדלן, חברים, אנשים פרטיים לא חייבים במע"מ. עכשיו הבנתי. והיא בחצי הלילה, סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי הציגה לקריאה הראשונה את חוק קרן חינוך ארצות הברית ישראל. אני רוצה לציין כסגנית שר החוץ, אין דבר חשוב לנו יותר מקשרים אקדמיים. זה חלק מהעברת הידע בעולם. מדברים היום על ארגוני BDS שכושלים כישלון חרוץ. היחסים הנפלאים של מדינת ישראל דרך הקרן הזאת מעוגנים היום בחקיקה, ואני חושבת שזה דבר מבורך וחשוב. לאף אחד כבר לא היה כוח לדבר בשעה הזו. 21 הנוכחים במליאה תמכו. חברי הכנסת נחמן שי ודוד ביטן עלו להציג שתי נוסחאות לחוק אחד, מעמד ההסתדרות הציונית והסוכנות היהודית. אתם יודעים, הסוכנות יש לה בתקנות פטור ממכרז, אבל זה הולך לפי המטרות הציבוריות של האמנה. כיוון שהאמנה נחתמה לפני הרבה שנים, נוצר מצב שהפעילות העכשווית של הסוכנות לא תואמת את המטרות של אותה פעילות. לאורך שנים המטרות שהסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית פעלו לפיהן היו ידועות, גלויות, אבל לא מעודכנות. איתן ברושי מהמחנה הציוני צופר רחוק. הוא הציג תיקון לחוק משק החשמל שיחייב תוכנית רב-שנתית לייצור חשמל מאנרגיה מתחדשת.
אנרגיה מתחדשת היא בשורה אמיתית לחברה ולכלכלה בישראל. כמו במדינות רבות, היא צפויה לספק תעסוקה לרבים, לאפשר פיתוח כלכלי בפריפריה ולהשפיע בטווח הארוך על מחירי החשמל והוזלת יוקר המחיה. אין ספק שאנרגיה מתחדשת זה העתיד. אתמול ראו כולם שהמחירים של אנרגיה מתחדשת הם זולים יותר מגז ומסולר ועוד מעט גם מפחם. לקראת סיום כנס מקובל שיושב ראש הכנסת אומר תודה לכל העולם שנמצא כאן בכנסת, אבל חברי כנסת עשו זאת במשך השבוע. נורית קורן עלתה להודות על חוק שהעבירה בנוגע לכלבים משוטטים. איילת נחמיאס ורבין, תודה לכולם. הצעת חוק הזאת היא חוסכת לאוצר המדינה 30,400,000 בכל שנה. תראו כמה כסף מושקע כדי להרוג את הכלבים. לעומת זאת היינו זקוקים רק ל-4.5 מיליון שקל כדי להקים את הצעת החוק הזאת שהיא הפכה לחוק. אני רוצה להשתמש בזמן שעומד לרשותי גם להודות לחבריי במליאה וגם לדבר רגע על מערכת היחסים שאנחנו מנהלים ככנסת, כפרלמנט, עם הרגולטורים שעליהם אנחנו אמורים לפקח. אהבתי את ה-30,400,000, מעניין כמה זה באגורות בסוף. נעבור לרגעים המעניינים. חבר הכנסת דוד ביטן, יושב ראש הקואליציה, לא מספיק לך שבתות תרבות, לא מספיק שאתה מופיע בערוץ 5 לילדים, לא מופיע, גם פה אתה מופיע. איתן כבל בתפקיד דוב חנין, בבקשה. אתה? אתה מהיר על דיבור? אתה גם כן, אם היו מראיינים אותך לערוץ הילדים היית מתראיין. אני עושה את זה. אני יודע. אני יכול להמשיך? לא, כי אני מקבל פתקים, אני מקבל פתקים סותרים. אני אפילו... להמשיך? אני מדבר מצוין? אוקיי. אני מקדם בברכה את השר שהגיע לכאן כשהוא מצונן. אני מקווה שזה, שהצינון יישאר מה שנקרא נקודתי ולא יתפזר. שאדוני השר תמיד יפנה בשאולים שלו לכיוון ההוא. סליחה. זאת אומרת שאני אשכב על הגדר. אם אני כבר פה, נעשה מעשים מועילים. תראה מה עשית לי מרב, בגלל שיש 4 שניות כמעט שברת הראש בגללך. חבר הכנסת איתן כבל לא נמצא. נמצא, נמצא. הוא פשוט מותק אחד מתכבד. אתה עובר להעלבות? אמנם זה הפתיע אותי קצת, אבל... אני חושב ששמעתי מה שהוא עובר לידי, סליחה. בדיחה עברה לידי. 3 דקות מקסימום. פחות, אפילו 1.5 דקות. וזה לא בשביל הפייסבוק. מבטיח, זה לא לפייסבוק. שיכנסו חברי הכנסת. בוא'נה, אני, יש לי אישה בבית מחכה לי, גם אני ממהר, מה אתם חושבים? מה זה, רק אתם? אני התעוררתי. אני הייתי רדום, בקושי אני התעוררתי. גברת, אני צריך להגיע לראש העין. וכיוון שכך אני צריך להגיע עירני. עכשיו אני מאיר את עצמי. אין לי ברירה, עוד אני צריך לנסוע על יד איציק שמולי שיעבור אותי ככה ביעב. מה שקורה ב-443 זה נשאר ב-443, אתה צודק. אני מבקש סליחה מאדוני, אנחנו מתחלפים, אני מבטיח לך לחזור. אני מצפה לך בחילון עיניים אדוני, ואנה אל תתנוש אותנו לתקופה ארוכה. לעולם לא. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט. להמשיך, כי אני מקבל פה כל מיני פתקים, אז... להמשיך, טוב. עד כאן להפעם, תודה שהייתם איתנו. שבוע הבא תוכנית סיכום של כנס החורף. זה סדרת תוכניות סיכום, תהיו איתנו. להתראות, תודה לצוות כמובן.